יכולת לצלם? אנחנו הולכים כבר איזה רבע שעה. חברים, הגענו למכולת השכונתית. מה הולך, עמוס? אין פה עמוס, אחי. אני אוהב להגיד עמוס. תיזהר, יש סולם. למה עמוס שם פה את הסולם? עמוס, למה הסולם פה? אנחנו מרימים היום ישיבה קטלנית, משהו טוב. אתה שואל או אומר? בוא תראה, זה משקה שאני מאוד אוהב. קרל מלר... איך קוראים לו? קרמר... זה תערובת של קרם ולדין. בוא נביא את זה, זה נראה יוקרתי. 45, פעם זה עלה 42. איפה יש פה ערק? ערק! ערק, אשקלון. תשאל אותם אם יש ערק גבעתיים. כמה עולה? אין מחיר, זה בחינם. כן, אני אוהב ללכת על המדרכה, לכיוון שאני צריך. זאתי שעברה שם, אתה יודע איזה סיפור חיים יש לה? אתה מכיר אותה כאילו? לא, אבל בטוח יש לה סיפור חיים מטורף. הנה עמוס! אה, עמוס ממקודם. יאללה, בן בסה, צריך להתמקד בנו. אני ממוקד. יופ, רפו. הכי חשוב זה בטיחות. איפה אתה עובד? בן בסה. מישהו רואה אותי? יאללה. Focus.